פרשת השבוע פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויקרא שנת תשע"ה. למפטיר נקרא בעזרת השם את הפרשה הרביעית מתוך ארבעת הפרשיות שתקנו לנו חז"ל לקרוא במהלך חודש אדר, שניים לפני פורים ושניים לפני פסח. והפרשה שמלווה אותנו למפטיר בשבת זו היא פרשת החודש. בפסוק הראשון בחומש ויקרא אומרת התורה: ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. מתי קרא לו הקדוש ברוך הוא? ויקרא אל משה. מתי היה היום שבו הקדוש ברוך הוא קרא למשה רבינו? אומר המדרש תנחומה, תנחומה ישן, הוא מביא פסוק מהנובי בספר יואל: כי עצום עושה דברו, זה צדיק שעשה דברו. למי הכוונה? משה רבינו, שאמר לו הקדוש ברוך הוא עשה משכן ונזדרז ועשאו, והיה עומד לעצמו בחוץ, שהיה מתיירא לבוא אל אוהל מועד, שנאמר, כמו שקראנו בפרשת שבוע שעבר, פרשת קודי, ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד. למה? כי שכן עליו הענן, וכבוד השם מלא את המשכן. כי ענן השם על המשכן יומם, ואש תהיה לילה בו, לעיני כל בית ישראל בכל מסיהם. זה הפסוק האחרון שמופיע בפרשת קודי. בממילא הפרשה שמתחילה השבוע, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד. על פי הביאור הזה אפשר להבין באופן נפלא שהקריאה למשה רבינו נאמרה בראש חודש ניסן, היום שבו נחנך המשכן, כידוע לכולם. ביום חנוכת המשכן היה ירידת השם כאן לשכון בתחתונים, כמו שאומרים חז"ל במדרש, שימתין הקדוש ברוך הוא מתי יוכל להשרות את שכינתו כאן בתחתונים. והיום הזה היה ראש חודש ניסן, שבו הושלמה הבריאה, כך אומרים חז"ל. ולכן נאמר בקורבן הראשון שהקריב נחשון בן עמינדב, נאמר: ויהי המקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב. אומרים חז"ל: ביום הראשון לבריאה כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אם כתוב ביום השני יום שני, היה צריך לומר ביום הראשון יום ראשון. למה נאמר יום אחד? אז הרבה תשובות בדבר, כי הקדוש ברוך הוא היה יחידי בעולם. בין התשובות שאומרים חז"ל, כי עדיין הקדוש ברוך הוא לא הוריד את שכינתו כאן לעולם הזה, חיכו עד יום חנוכת המשכן, שבו הקדוש ברוך הוא השרה את שכינתו כאן בעולם הזה, ואז נאמר ויהי המקריב ביום הראשון. ביום הראשון, ראש חודש ניסן, הוא השלמת הבריאה. ולכן אומרת הגמרא במסכת שבת, אותו יום נטל עשר עטרות, עשרה דברים נפלאים היו באותו היום. ובין הדברים שנאמר ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור, הקדוש ברוך הוא קרא למשה בראש חודש ניסן, בשעה שהוא חנך את המשכן. משה עמד מבחוץ אחרי ששבעת ימי המילואים הוא הקים ופירק, הקים ופירק. אהרון נכנס לעבודה באותו יום, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. היום אנחנו רוצים להקדיש את השיחה ולעסוק בה בעזרת השם בנושא של קידוש החודש, בגלל הפסוקים שנקרא בהפטרה למפטיר, פסוקים מפרשת בו: החודש הזה לכם ראש חודשים. אבל עיקר השיחה תמוקד בעניינו החשוב של חודש ניסן. ידוע לכולם מה שנפסק בשולחן ערוך, שבחודש ניסן אין נופלים על פניהם, אין נפילת אפיים, לא אומרים תחנון. בחודש ניסן לא מתענים, חוץ מתענית חלום, לא מתענים. ודבר נוסף, גם לא מספידים, רק אם זה פיקוח נפש. פיקוח נפש, יש אנשים שחייבים להספיד אותם, אחרת הם מתים אם לא נותנים להם להספיד. אז ממילא, במקרה כזה הקלו. אבל ההלכה היא שלא מספידים,
וההלכה היא שלא מתענים חוץ מתענית חלום, כי תענית חלום גם מתענים בשבת, וגם לא נופלים על פניהם כל חודש ניסן. מה הטעם? מביא המשנה ברורה, כתוב גם בבאר היטב, היודבט הימים הראשונים של החודש הקריבו הנשיאים את הקורבנות שלהם. וכל יום שהקריבו הנשיאים את הקורבנות שלהם, החל מהיום הראשון נחשון בן עמינדב, היה עבורם יום טוב. ואם היה עבורם יום טוב, יש לך יודבט ימים שהם ימים טובים עבור כלל ישראל, 12 יום. ערב פסח, גם הוא יום טוב, לא אומרים בו תחנון. שבעת ימי הפסח, גם לא אומרים תחנון. איסרו חג, גם לא אומרים תחנון. עד יש לך כאן כבר 9 ימים, פלוס 12 ימים של ימי הקרבת קורבנות הנשיאים, כיוון שרוב החודש לא אומרים תחנון, אז כבר כל החודש לא אומרים תחנון. אלה הדברים שמופיעים במשנה ברורה, בתחילת הלכות פסח, הדברים מפורשים בבאר היטב על המקום. השל"ה הקדוש והגאון מווילנה נוקטים ביאור מאוד יפה לעניין אי אמירת תחנון, אי נפילת אפיים והעניין שלא מתענים בחודש הזה. למה? משום שכל חודש ניסן כולו ראש חודש. ובראש חודש לא מתענים, ובראש חודש לא נופלים על פניהם, ובראש חודש לא מספידים, אז ממילא כל חודש ניסן הוא ראש חודש. מה הראיה שלהם? שנאמר, החודש הזה לכם ראש חודשים. החודש כולו ראש חודש. והיות והחודש הזה כולו הוא ראש חודש, לכן דין דינו של החודש הזה כדין ראש חודש בכל יום ויום מימות החודש הזה. אז אין מוסף, אבל הדינים של ראש חודש, שמהם לא מתענים ולא נופלים על פניהם ולא מספידים, קיימים בכל חודש ניסן, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. הייתי רוצה לעמוד קצת על הנושא הזה שכל החודש הוא ראש חודש. מכאן למדנו את מעלת החודש הזה, ומעלת החודש הזה מבחינה רוחנית, ידוע לכולם שחודש נקרא בשם חג, ואם חודש נקרא בשראש חודש נקרא בשם חג, אז במילה אתה מבין שכל החודש הזה יש לו דין של חג. אז אנחנו קצת רוצים לעמוד על המשמעות של העניין, ואני רוצה לפתוח בכמה שורות מספר שנקרא פרי צדיק, רבי צדוק הכהן מלובלין, בחלק של חומש ויקרא, במאמרים לחג הפסח, המאמר שלו ליום שני של פסח. רבי צדוק הכהן מלובלין עומד על קריאת התורה שקוראים באלף דחג הסוכות ובכל המועד של פסח. הקריאה מתחילה משור או כסף או עז כי ייוולד. זו קריאה שמופיעה בפרשת אמור בחומש ויקרא, מה שנקרא פרשת המועדות שבתורת כהנים, כמו שמביאה הגמרא במסכת מגילה דף למד א', ורש"י אומר פרשת המועדות שבתורת כהנים, הכוונה למה? הכוונה היא לשור או כסף או עז כי ייוולד. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הוא שואל שאלה מאוד מאוד מעניינת, ועל השאלה הזאת אנחנו רוצים לעסוק. הפרשה הזאת מתחילה משור או כסף או עז כי ייוולד, ובהמשך עוסקת התורה באיסור חילול השם. אומרת התורה, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדשכם, המוציא אתכם מארץ מצרים. והמצווה הזאת היא מצווה של קידוש השם ואיסור חילול השם. מיד אחרי זה מתחיל פרשת המועדות. שואל רבי צדוק הכהן שאלה נפלאה. בחג הסוכות קוראים את שור או כסף או עז כי יוולד, וקוראים עד סוף פרשת המועדות. פרשת המועדות מסתיימת בחג הסוכות. חג הסוכות הוא החג האחרון מבין החגים. אומר רבי צדוק, מובן למה קוראים בחג הסוכות, בחג ראשון, משור או כסף או עז כי יוולד, עד סיום חג הסוכות, כי אתה רוצה להגיע לחג הסוכות. אבל הוא שואל, בפסח, למה אתה צריך לקרוא עד סוף פרשת סוכות? אם כל העניין שלך להזכיר את הפסח, אז תקרא שור או כסף או עז כי יוולד, קידוש החודש, עניין של קידוש השם, משם תקרא על החג הראשון של פסח, אתה רוצה, תצרף לזה גם את חג השבועות. מה העניין לקרוא ראש השנה, יום כיפור וסוכות? מה זה קשור לקריאה של חג הפסח?
זה שאלתו של רבי צדוק הכהן מלובלין, והשאלה שלו היא בעיקר כדי להגיע למסקנה, הוא מוכיח שלא צריכים את זה כדי להגיע למספר הקרואים שלכל אחד יהיה כך וכך פסוקים. הוא אומר אפשר להגיע גם בלי זה, ולכן הוא מנסה להבין מה מונח כאן בקריאה הזאת שקוראים בחג הפסח עד אחרי חג הסוכות. שאלה נוספת שהוא שואל, המשנה במסכת ראש השנה, אומרת המשנה ארבעה ראשי שנים הם. בין הראשי שנים, ראש חודש ניסן, למה הוא ראש השנה? הוא ראש השנה למלכים ולרגלים. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, ראש חודש ניסן הוא ראש השנה לרגלים? איזה רגל יש לך בראש חודש ניסן? חג הפסח הוא ראשון לרגלים. מה אתה אומר לי ראש השנה לרגלים הוא בראש חודש ניסן? ראש חודש ניסן זה לא ראש השנה לרגלים. והוא עונה תשובה נפלאה. הפרשה עוסקת בענייני קידוש החודש, אומר רבי צדוק הכהן, כי שם במצווה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לקדש, לקדש את השם ולא לחלל אותו, נאמר כך, ונקדשתי בתוך בני ישראל, אני השם מקדשכם, המוציא אתכם מארץ מצרים, שביציאת מצרים נאמרה פרשת החודש הזה לכם ראש חודשים, וזה מה שנאמר, ונקדשתי בתוך בני ישראל, המוציא אתכם מארץ מצרים, כלומר ששם במצרים נאמרה לנו פרשת החודש. ומשה ואהרון הם היו מקדשים את החודש ומכניסים הקדושה לעם ישראל. משה ואהרון שנצטוו לקדש את החודש, הכניסו באמצעות קידוש החודש קדושה בעם ישראל. הוא ממשיך לבאר ומגיע אל השאלה שלו, מה העניין שבראש חודש ניסן הוא ראש השנה לרגלים? אומר רבי צדוק הכהן, ואמרנו, א' בניסן ראש חודש, ראש של החודש הוא בתא רישא גוף האזיל. הגוף הולך אחרי הראש, זה סוגיה בעירובין, בדף מ' א', זה סוגיה במסכת סוטה, כאשר הגמרא שואלת, אדם שנרצח והראש נמצא במקום אחד והגוף נמצא במקום אחר, השאלה מאיכן מודדים אל החלל, האם מודדים מהראש אל העיר הסמוכה או מהגוף? אלה השאלות שרבותינו דנים שמה. אומרת הגמרא בעירובין, ורישא בתר גוף האזיל, ובתר רישא גוף האזיל, שכולל קדושת כל החודש והחג שבו. פירוש הדבר, אם ראש חודש כל הגוף הולך אחריו, אומר רבי צדוק, יוצא שראש חודש ניסן כולל את קדושת כל החודש וקדושת כל היום טוב שנמצא בחודש הזה. והוא ראש חודשים שכולל כל קדושת המועדות שכולם תלויים בפסח. היות בפסח הוא ראש לרגלים, אז ראש חודש שהוא הראש של החודש כולל בתוכו את כל הרגלים כולם. אם ככה הוא אומר, עכשיו תבין טוב מאוד למה בפסח קוראים את כל הרגלים. למה אתה מגיע את חג הסוכות? כי חג הפסח בקדושה שלו כולל את כל הרגלים כולם. אם בקדושה שלו כולל את כל הרגלים, וראש חודש הוא הפתיחה של החודש, וכל החודש הולך אחרי הראש, סימן שבראש חודש ניסן נמצא כל החודש כולו, וכל הרגלים נמצאים בראש חודש ניסן. אומר רבי צדוק, היום החשוב ביותר בחודש ניסן הוא ראש חודש. אלה הדברים שמופיע כאן, וכמובן שאפשר לצרף לזה, שבראש חודש ניסן נחנך המשכן, ובראש חודש ניסן פעם ראשונה שירדה שכינה לשרות בעם ישראל, ובראש חודש ניסן נעשו דברים גדולים, כמו שהגמרא מביאה, 10 עטרות נטל אותו יום. רבותיי, עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים להיכנס לעסוק בנושא של ראש חודש, ולנסות להבין את משמעות החודש הזה, חודש ניסן, שהגאון מווילנה והשל"ה הקדוש, ממש שניהם כאחד, דורשים שהחודש הזה כולו הוא ראש חודש, ולנסות להבין מה סוד הראש חודש הזה שמונח בחודש הזה, חודש ניסן. אז בראש ובראשונה בוא נלמד פשוטם של דברים. שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו, החודש הזה לכם ראש חודשים, אומרים רבותינו, דבר ראשון הוא ציווה אותו למנות את החודשים במניין ולא בשמות. ולכן החודשים צריכים להימנות חודש ראשון, חודש שני, חודש שלישי, במספרים, בספרות ולא בשמות.
כמו שמצאנו, אומר הרמב"ן, לא תמצא בכל התורה כולה שמות לחודשים. באחד לחודש הראשון, בחודש השני חודש אייר, באחד לחודש השלישי באו מדבר סיני, באחד לחודש השביעי ראש השנה, הכל נעשה בספרות, לא נעשה בשמות. השמות הגיעו בסוף תקופת גלות בבל, אומר הרמב"ן, ולכן במגילת אסתר תמצא הרבה משמות החודשים. היא נלקחה בחודש סיוון, היא פלפורו הגורל, בי"ג לחודש אדר, מופיע שם חודש טבת. השמות של החודשים מתחילים להופיע בסוף גלות בבל, והשאלה מה השינוי שחל, שהפסיקו למנות בספרות ועברו לשמות, על זה מדבר הרמב"ן בהרחבה גדולה, וכמוהו גם האברבנל. מי שירצה יעיין שם בפנים. אומר הרמב"ן, כמו שמצית, שבשבת, בימות החול, אתה תמיד קושר אותם אל השבת. היום יום ראשון, היום יום שני, ובשיר של יום של הלוי, מה אנחנו אומרים? היום ראשון בשבת, שני בשבת, בני עדות המזרח אומרים היום יום אחד בשבת ביום ראשון, אבל משם ואילך זה יום שני בשבת, שלישי בשבת, כי הכל אתה סופר אל השבת. אומר הרמב"ן, כדי לזכור את יציאת מצרים, נצטווינו למנות אותם בספרות, לומר, החודש הזה הוא חודש ראשון ליציאת מצרים, שני ליציאת מצרים, שלישי ליציאת מצרים, וכך עד החודש ה-12 הוא חודש אדר. אלה דברי הרמב"ן, בתחילת הציווי שמופיע, וגם רש"י כותב את אותם דברים. החינוך במצווה ד' כותב שנצטווינו בהחודש הזה לכם ראש חודשים, לקדש חודשים ולעבר שנים, בבית דין הגדול בירושלים, בית דין שסמוך ובית דין שנמצא בארץ ישראל. וכך נצטווינו לעשות קידוש חודשים ועיבור שנים. הרמב"ן חולק עליו וסובר שנצטווינו רק על קידוש חודשים ולא על עיבור שנים, כי עיבור שנים לומדים מפסוק אחר, שמור את חודש האביב ועשית פסח. אבל החינוך סובר שבמצוות החודש הזה לכם ראש חודשים, נצטווינו גם על קידוש החודש וגם על עיבור השנה. מי שיפתח מדרש רבה בפרשת תתוו, בשמות רבה פרשת תתוו, ימצא כמעט 30 פרקים או יותר מ-30 פרקים שהמדרש עוסק בפסוק אחד, החודש הזה לכם ראש חודשים. והמדרש מביא משלים על גבי משלים להסביר לנו מה זה החודש הזה לכם ראש חודשים. מה הוא מתחיל? משל למלך שהיו לו אוצרות מלאים זהב וכסף, אבנים טובות ומרגליות, והיה לו בן אחד, קודמן שהיה הבן קטן, היה אביו משמר לו את הכל. הגדיל הבן ועמד על פרקו, אמר לו אביו, קודמן שהיית קטן, הייתי משמר לך את הכל. עכשיו שעמדת על פרקך, הרי הכל מסור לך. כך היה הקדוש ברוך הוא משמר את הכל, גם את החודשים וגם את עיבור השנים, שנאמר והיו לאותות ולמועדים. כיוון שעמדו ישראל, נמסר להם הכל, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. כאן ממשיל המדרש את עניין קידוש החודש לאוצרות של זהב וכסף, אבנים טובות ומרגליות. בתנחומה מופיע משל נוסף, משל למלך שהיה לו אורלוגין. אורלוגין זה שעון גדול, יש שעון גדול, קוראים לזה אורלוגין. משל למלך שהיה לו אורלוגין. פעם שעון היה דבר מאוד יקר, היום בפרוטות אפשר לקרוא שעון. אבל פעם שעון, למי שהיה שעון, הוא היה נחשב אדם עמיד. משל למלך שהיה לו אורלוגין. היה לו בן קטן, הוא לא רצה לתת לו את האורלוגין, זה עולה הרבה כסף. הוא אמר, אני חכה עד שיהיה גדול. נהיה גדול, מסר לו את האורלוגין. מכאן ואילך, חז"ל משלים על גבי משלים. משל למלך שהיה לו כלי רפואה. הוא לא רצה לתת לבן שלו את זה, הגדיל, נתן לו כלי רפואה. משל למלך שהיה לו כלי אומנות. הבן שלו היה קטן, נהיה גדול, מסר לו כלי אומנות. משל למלך שהייתה לו טבעת. רצה לתת אותה לבן שלו, היה קטן, הגדיל, נתן לו את הטבעת. וככה חז"ל, עשרות משלים להסביר לך מה זה החודש הזה לכם ראש חודשים. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, מה אתה צריך במשלים? החודש הזה לכם, על מה אתה נותן משל? אתה נותן משל לדבר שלא מובן, לא מובן, אתה בא להסביר, נתן לך משל, אולי תבין. אבל מה זה דבר פשוט מאוד? המשל הכי מתקבל לדעת, זה משל למלך שהיה לו אורלוגין. מה אתה מספר כל כך הרבה משלים?
טוב, רבותיי, לא שיש לי עכשיו זמן לבאר את הדברים, אבל אני נותן לכם מראה מקומות. רבי צדוק הכהן מלובלין, בספרו פרי צדיק, במאמרים שלו לפרשת החודש, שמופיע כמדומני בסוף פרשת שמות, הוא מסביר חלק גדול מהמשלים. מי שרוצה ואין לו את הספר שנקרא פרי צדיק, אני ממליץ לקנות אגדה של פסח שנקראת אגדת רבי צדוק הכהן מלובלין. זה אגדה שמי שמחבב סיפורים שלא יפתח אפילו את הכריכה. אין שם אפילו סיפור אחד, לא. הספר הזה מורכב משני חלקים. חלק אחד הוא אגדה של פסח, אם אני לא טועה, משהו כמו 800 עמודים. זה אגדה של פסח. לקח המלקט את כל ספרי רבי צדוק, עשרות ספרים, ליקט משם את כל מה שהוא מדבר על ענייני פסח ושתל אותם באגדה. כדי להבין מה כתוב באגדה של רבי צדוק, הוא הוציא ספר שנקרא מבוא להגדה. 700 עמודים שמסבירים לך מה אתה הולך לקרוא באגדה. זה כדי להסביר לך למה בעל האגדה אומר יכול מראש חודש. למה יכול מראש חודש? כדי ללמוד את האגדה הזאת חייבים להתחיל מראש חודש. אין לך שום סיכוי להגיע אל האגדה אם לא תתחיל מראש חודש. ואני אומר לכם כבר שגם אם תתחילו מראש חודש לא תגיעו לזה. אני אומר לכם למה? יש לו מאמר אחד סתם כדי להעשיר את הידע שלנו. יש לו מאמר אחד של עשרות עמודים שעומד על דבר אחד. על מה הוא עומד? איך יכל משה רבינו לברוח מהנחש? משה רבינו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שואל אותו, מה יש לך בידיים? הוא אומר לו, מתה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, תשליך אותו ארצה, והשליחהו ארצה, ויהי לנחש. מה כתוב שם? וינס משה מפניו. רבותיי, אתה בורח מנחש? מה כתוב בתפילת העמידה? אם אדם עומד תפילת 18, מגיע לו נחש, מה הוא עושה? מפסיק או לא? לא מפסיק. משה רבינו מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אומר, זרוק את זה, נהיה נחש, משה רבינו בורח, מה אתה בורח? טוב, זה סוד הנחש על היצור. אז אם אתם רוצים לדעת את ההקדמה, יש בערך 70 עמודים על הקטע הזה. טוב, רק נתתי לכם פרומו של יהודי גאון עולם בשם הרב שלום מאיר הכהן ולך, הוציא את הספר הזה, דבר נפלא ביותר, ומי שרוצה יקנה את הספר הזה, שני כרכים, אני ממליץ מאוד, אבל מי שאוהב סיפורים, אני חוזר ואומר, אין שם סיפורים ואין שם וורטים, זה הכל כדי לשבת ולהעמיק, כדי ללמוד את האגדה בעומק הדברים ולא מקופיה. רק הבאנו את זה, מי שרוצה לקנות מתנה למישהו, מתנה יפה, זה הספרים של רבי צדוק הכהן מלובלין. אם מישהו יראה נחש, הוא יעבוד מקום. אם מה שמה? מישהו יראה נחש, אתה יודע, הוא יעבוד מקום, הכל אחד יראה לנבח. הבעיה היא שאף אחד לא רואה נחש, כי כולם עם עיניים סגורות. מי רואה נחש? אתה רואה נחש באמצע התפילה? אתה רואה פלאפון באמצע התפילה. נחש, מי רואה נחש? נחש. כולם עם עיניים עצומות, אף אחד לא רואה נחשים. טוב. אלה הדברים, ורבי צדוק, מה אני הבאתי לכם? כי במבוא להגדה בעמוד 330, הוא מסביר את כל המשלים האלה. אז מי שרוצה, הוא בא להסביר מה זה יכול מראש חודש, שם בעמוד 330, במבוא להגדה, הוא מסביר את העניין של המשלים. טוב, אם נזכה בעזרת השם לאריכות ימים ושנים, אז פעם אחת נדבר על המשלים האלה, מה מונח כאן, דברים נפלאים שרבי צדוק מרחיב בהם. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת עוד שלב אחד. מה זה העניין, למי נמסר, ומה זה העניין של קידוש החודש ועיבור השנה? אני עומד לנסות לבאר את הדברים, בגלל שחזל מכנים את עניין עיבור השנה, הם מכנים אותו בשם סוד העיבור. זה השם שלו. עד כדי כך שחזל בגמרא כתובות קי"א אומרים חזל, שהקדוש ברוך הוא השביע את בני ישראל בשש שבועות, כך מביאה שם הגמרא, שלוש ועוד שלוש, דורשים חזל על הפסוק, השבעתי אתכם בנות ירושלים, אומרים חזל, שש שבועות השביע הקדוש ברוך הוא את כנסת ישראל. השבועה השביעית, מה היא? שלא יגלו את הסוד לעובדי כוכבים. שואל רשי, איזה סוד? הוא אומר רשי, הוא סוד העיבור. אסור לגלות לגויים את סוד העיבור. בגמרא כתובות קי"ב, בעמוד האחרון של מסכת כתובות, מביאים חז"ל,
פסוק שמופיע בספר יחזקאל, והייתה ידי אל הנביאים החוזים שב, והקוסמים כזב, בסוד עמי לא יהיו. שואלת הגמרא, מהו סוד עמי? אומרת הגמרא, זה סוד העיבור. סוד העיבור. רבותיי, מה סוד העיבור? סוד העיבור, אתה רוצה לדעת על מה מעברים את השנה? תפתח גמרא, מסכת סנהדרין, דף משנה ראשונה, דף ב', אומרת המשנה כמה אנשים היו בעיבור שנה. תהפוך לדף י' א' עמוד ב', אומרת הגמרא, על שלושה דברים מעברים את השנה. אחד הדברים שמעברים את השנה, כדי שחג הפסח יהיה באביב. כדי שחג הפסח יהיה באביב, מעברים את השנה. דבר נוסף, כי יש פער בין שנות החמה לשנות הלבנה. מה הפער? 11 יום. אז אחת לשלוש שנים נוצר פער של 33 ימים. אז מעברים את השנה. סוד העיבור. מה הגרויס הזכן? סוד העיבור. מה הסוד הגדול? תלמד את הגמרא. שום סוד. סוד העיבור, אל תגלה. אם אתה רואה שקוראים לזה סוד העיבור, סימן שהעיבור הוא דבר פשוט למי שמסתכל בעיני בשר. אבל בעומק שלו, אם הקדוש ברוך הוא צריך להגיד שלא יגלו את הסוד לעובדי כוכבים, זה לדעת שבעיבור השנה יש סודות עצומים, ואנחנו רק לא יודעים מה הסודות, ננסה לפחות לנסות ולהבין מה מונח כאן בסוד העיבור. הראשון ששמע מהמושג של סוד העיבור היה אדם הראשון. אדם הראשון מתי שהוא נברא, תלוי לכל מן דאמר, אם בתשרי נברא העולם או בניסה נברא העולם, אומר הפרקי דרבי אליעזר בפרק ח' ב-28 באלול נבראו חמה ולבנה. למאן דאמר בתשרי, אז ביום רביעי כ"ח נבראו חמה ולבנה. ומניין שהוא שנים וחודשים, ימים ולילות, שעות וקיצים ותקופות ומחזרות ועיבורים. וכולם היו לפני הקדוש ברוך הוא והיה מעבר את השנה. הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם הוא כבר עיבר את השנים ועשה את החשבונות איך הכל מסתדר עם השמש והירח. ואחר כך מסרה לאדם הראשון בגן עדן. מתי היה אדם הראשון בגן עדן? הוא היה בגן עדן בסך הכל כמה שעות? אם בשעה שביעית, פחות משבע. אם בשעה השביעית נברא האדם, ואחרי בשעה העשירית הוא שרח, אחרי זה הקדוש ברוך הוא גירש אותו מגן עדן. אם הוא היה שם 4 שעות או 5 שעות, הוא נשלח מגן עדן. הוא לא היה שם הרבה זמן. אומר הרד"ל בפרקי דרבי אליעזר, פירוש הדבר, שהקדוש ברוך הוא אמר את זה לאדם הראשון בשעות הראשונות שהוא חי. בשעות הראשונות שהוא חי, הוא כבר מסר לו את סוד העיבור. אומרים חז"ל, והיה, ואחר כך מסרה לאדם הראשון בגן עדן. ואדם מסר את סוד העיבור לחנוך, ועיבר את השנה, שנאמר ויתלה חנוך את האלוקים. וחנוך מסר לנוח. כאן זה טעות, חנוך לא יכול למסור לנוח, כי חנוך לא ראה את נוח. הכוונה לחנוך מסר למתושלח, ומתושלח מסר לנוח. נוח מסר לשם בנו, ונכנס בסוד העיבור ועיבר את השנה. ההמשך, משם זה עבר לאברהם אבינו, אברהם מסר את זה ליצחק, ויצחק מסר את זה ליעקב. יעקב רצה לעבר את השנה בחוץ לארץ, והקדוש ברוך הוא לא נתן לו, וכשהוא חזר בחזרה מבית לבן, הוא עיבר את השנה. את סוד העיבור מסר יעקב ליוסף הצדיק, ונכנס בסוד העיבור ועיבר את השנה במצרים. מת יוסף ואחיו, נתמעטו העיבורים מישראל. וכשם שנתמעטו העיבורים מישראל בשיעבוד מצרים, כך עתידים להימעט בסוף שיעבוד מלכות רביעית, עד שיבוא מלך המשיח. וכשם שנגלה הקדוש ברוך הוא על משה רבינו ועל אהרון במצרים, כך עתיד הקדוש ברוך הוא להיגלות עלינו בסוף מלכות רביעית. פירוש הדבר, מיוסף הצדיק שנפטר עד משה רבינו לא עיברו את השנים. הקדוש ברוך הוא המשיך לעבר את השנים ומסר את סוד העיבור למשה ולאהרון. אז הוא נתן להם גם קידוש החודש וגם עיבור שנה. בילקוט שמעוני כתוב שבקידוש החודש לקח הקדוש ברוך הוא את משה ואת אהרון והעלה אותם למעלה. ומשה נתקשה בעניין של קידוש החודש, אמר לו בוא, העלה אותו למעלה ממד לעננים, והראה לו איך בדיוק מתחדשת הלבנה, והקדוש ברוך הוא התעטף בתלית, מצד אחד ישב משה,
מצד אחד ישב אהרון, ושני מלאכים, מיכאל וגבריאל, העידו עדות החודש, והקדוש ברוך הוא תחקר אותם, איך ראיתם את הלבנה? מצד פלוני, מצד פלוני, והם משיבים לו על כל שאלה. אחרי שהוא גמר לתחקר אותה, אמר למשה, ראית? כך אתה עושה בכל חודש, אב בדין, שני דיינים משני צידיו, וכך מקדשים את החודש. באותו מעמד הוא גם מסר לו את סוד עיבור שנה. אומר המדרש, איך עושים את עיבור השנה? אומר המדרש, מביאים את הדיינים, ונעשים כמין גורן עגולה, ויושבים גדול לפי גודלו, וקטן לפי קוטנו, ונותנים פניהם למטה, ופורסים את כפיהם לאביהם שבשמיים, וראש הישיבה מזכיר את השם, ושומעים בת קול שצובחת, ואומרת בלשון הזה, ויאמר השם אל משה ולאהרון לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים. ומאבון הדור אינם שומעים כלום, אלא כביכול אינו יכול לשכן שכינה ביניהם, ואשריהם העומדים במקום ההוא בשעה היא, ועליהם נאמר, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יעליכון. באור פניו של הקדוש ברוך הוא הם מהלכים. כך נעשה קידוש החודש. עיבור השנה. עיבור השנה, אומרים חז"ל בגמרא במסכת סנהדרין, מחלוקת. האם עושים את עיבור השנה בשלושה דיינים, או שעושים את עיבור השנה ביותר. רבי מאיר כמדומני אומר בשלושה. דעה נוספת שמופיעה במשנה הראשונה במסכת סנהדרין בדף ב', מתחילים בשלושה, המסע ומתן ממשיך בחמישה ומסיימים בשבעה. אומרת הגמרא, סנהדרין דף י' פעם אחת אמר רבי גבני אל השמה שלו להזמין שבעה אנשים לעלייה כדי לעבר את השנה. השכים בבוקר ומצא שם שמונה. אמר מי שלא נקרא שיעזוב את המקום. מי שלא קראו לו שיעזוב את המקום. למה? אומרת הגמרא שאין מעברים את השנה אלא במזומנים לה. חייבים להזמין את האנשים מראש. הזמינו שבע, אסור שיש שם שמונה. השכימו בבוקר, יש שם שמונה אנשים. אמר רבי גמליאל, מי שעלה שלא ברשות שיצא מכאן, שירד. קם רבי שמואל הקטן ויצא החוצה. יצא החוצה, אמר לו רבי גמליאל, אמר לו, אני הוא שעליתי שלא ברשות. ולא לעבר את השנה עליתי, לא באתי לעבר את השנה, אלא ללמוד הלכה למעשה הוצרחתי. באתי לשאול שאלה. אמר לו רבי גמליאל, שב נשב, ראויות כל השנים להתעבר על ידך. אבל אמרו חכמים, אין מעברים את השנה אלא במזומנים לה. אומרת הגמרא ושמואל הקטן כן הוזמן, אלא אדם אחר לא הוזמן, רק הוא לא רצה שיתבייש להעליב אותו, אז הוא אמר, אני הוא הוזמנתי ועזב את המקום. יוצא שעניין קידוש החודש, עיבור השנה, נמסר אך ורק במזומנים לה. כל אחד שואל את עצמו, מה יש בעניין הזה שצריכים להיות מוזמנים מראש כדי לעבר את השנה? משמע שסוד העיבור זה לא דבר שכל אחד יכול להשתתף בו. סוד העיבור הוא דבר מיוחד שמכל שבטי ישראל, רק שבט אחד עסק בו. מי זה השבט שעסק בו? שבט יששכר. אומר הפסוק בספר דברי הימים, ובבני יששכר יודעי בינה לעתים. אומרים חז"ל, אלו בני יששכר שהיו בקיאים בעניין עיבור החודש והשנה, והיו מדקדקים בסוד חשבונות ותקופות. כך אומרים חז"ל. הרמב״ם כותב שבני יששכר השאירו אחריהם ספרים רבים בענייני עיבור השנה ואינם בידינו. ידוע לכולם מה שהגמרא במגילה אומרת, ויאמר המלך לחכמים יודע עתים, אומרים חז"ל, זה שבט יששכר שהיו בקיאים בסוד חשבונות ותקופות. הגמרא בשבת דף עיני על הפסוק שמופיע בספר דברים, כי היא חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אומרים חז"ל בשבת דף עיני, זה חשבון תקופות ומזלות. רבותיי, אני רוצה לנסות לפענח מהו סוד העיבור. כמובן שאני לא אגיע לסוד העיבור, כי לסוד העיבור צריכים מזומנים לה, אבל בכל אופן, לנסות להבין מה מונח כאן בסוד העיבור, מה החגיגה הגדולה שיש מסוד העיבור, אסור שאף אחד ידע מזה, הקדוש ברוך הוא צריך להשביע אותנו, לא לגלות את זה, מזומנים לה, יש כאן איזשהו עניין שמונח מסביב לסוד העיבור. כדי להסביר את הדברים בסייעתא דשמיא, נעמוד על דברי גמרא, שכבר הזכרנו אותה כמה וכמה פעמים,
ועכשיו היא הופכת להיות משמעותית בנושא שאנחנו מדברים עליה. יש גמרא במסכת בבא מציע בדף פ"ה, מספרת הגמרא שרבינו הקדוש היה לו אורח קבוע בשיעור. מי האורח הקבוע חוץ מהתלמידים שלו? מי היה האורח? אליהו הנביא היה בא להשתתף בשיעור של רבינו הקדוש. אליהו הנביא. אומרת הגמרא, יום אחד ריש ירחב, אומרת הגמרא, היה ראש חודש, ואליהו הנביא לא הגיע לשיעור. למחרת הוא מגיע לשיעור, שואל אותו רבינו הקדוש, רבי אליהו, איפה היית אתמול? אמר לו, אתמול היה ראש חודש. אז מה יש ראש חודש? מה חשבת, גומרים ב-12? למה לא באת? אומר, לא, ראש חודש אני לא יכול לבוא. למה? כי אני נמצא במערת המכפלה. מה אתה עושה במערת המכפלה? אני מאיר את אברהם אבינו מקברו, נוטה לו ידיים, הוא צריך להתפלל שחרית ומוסף, ואני מחזיר אותו לקבר שלו. לוקח את יצחק אבינו, מאיר אותו מהקבר שלו, נוטה לו ידיים, שחרית ומוסף, חוזר לקבר. מאיר את יעקב אבינו, נוטה לו ידיים, שחרית ומוסף, חוזר לקבר. עד שהם גמרו, אומר, גמרתי את השיעור. שואל אותו רבינו הקדוש, אומר, למה אתה עושה ככה? תבוא 4:30 בבוקר, ותיקין 5:50 עכשיו. תבוא 4:30, תאיר אותם שלושתם ב-4:30, תול להם ידיים, יתפללו שניהם ביחד, יגמרו עד 10, יגמרו את התפילה, גם שחרית, גם מוסף, 4 שעות יגמרו, ותבוא לשיעור. אומר, לא, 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 הקדוש ברוך הוא לא מרשה לי. למה לא מרשה לך? כי אם אני מאיר אותם שלושתם ביחד, אומר לו, אליהו הנביא, הם יתפללו ביחד, והם יביאו את המשיח, ועדיין לא הגיע הזמן. עד כאן דברי הגמרא שקשורה אלינו, רבנו הקדוש שאל אותו, האם יש בדור שלנו אנשים שיתפללו ביחד יביאו את המשיח? הוא אמר לו, כן, רבי חייא ובניו. והסוגיה שם, בבבא מציע, עוסקת ברבי חייא ובניו. בספר זאב יטרף, על ראשי חודשים, הוא שואל שאלה, מה קורה בכל יום? לא ראש חודש. מה קורה בכל יום? איך אליהו הגיע לה בזמן, כשהוא מאיר כל אחד בפני עצמו? ראש חודש, הוא אומר, הוא לא מרשה לי להעיר אותם ביחד. מה היה כל יום? שואל הספר זאב יטרף, תימה, הוא אומר, ויש להבין, אי לכך נגע לאליהו בהו יומה, לבוא למטיפתא דרבי, מפני שלא היה רשות להעמיד האבות יחד, שמה התפללו כולם יחד להביא את המשיח בלא זימנה, למה לא נגע לי לבוא בכל יום מהתיימה? למה כל יום לא הייתה לו את הבעיה הזאת, ורק בראש חודש הוא התאחר? ויש לומר, אומר לנו כאן הספר זאב יטרף, איתה במרשה, המרשה מבהר, למה בראש חודש אסור להעיר אותם ביחד? כי הם התפללו. אם ככה, מה קורה ביום ג' בחודש? לא ראש חודש. אפשר להעיר אותם ביחד. התשובה היא כן. אז למה בראש חודש לא? זה היום, כותב המרשה, אשר בו חידוש הלבנה, הוא רומז על התחדש מלכות ישראל לעתיד, ויום מוכן להתפלל על דבר זה. ראש חודש הוא היום המסוגל להתפלל על תחילת הגאולה של עם ישראל בביאת גואל צדק ותחילת המלכות של משיח בן דוד. למה? והוא רומז, הוא אומר, בנוסח הלבנה, כמו שנאמר, תתחדש עטרת תפארת לעמוסי בטן, שהם עתידים להתחדש כמותה. ולכן הוא אומר, והוא שאמר, דהתקיפי היום בראש חודש ברחמים, הבי מייטלה למשיח. בראש חודש יבוא ברחמים להביא את המשיח. ביום ג' וד' וה' בחודש אין בעיה. למה? כי זה לא יום מסוגל רק ביום של התחדשות הלבנה, שמסמלת את התחדשות מלכות דוד המלך. זה היום המסוגל להביא את המשיח. ולפי זה יש לומר, דה בכל יום לא יתאחר אליהו לבוא למטיפתא דרבי. למה? משום דה ביום הדלב רשיחה, ביום שהוא לא תחילת החודש, היה לו רשות להעמיד האבות יחד. הוא היה מאיר את אברהם, יצחק ויעקב, ומתפללים ביחד. ולא היה חושש דתקיפי דרך המביאבי משיח בלא זימנה. אבל ראש חודש הוא יום חידוש הלבנה, יום שמסוגל לחידוש מלכות ישראל, איקה למיחש. אם יתפללו האבות יחד, יבוא משיח קודם. אלה הדברים שאומר הספר זאב יטרף. רעיון נוסף, הוא מביא מדברי גמרא, מה רבנו? זכור לטוב. ומה הגעת עכשיו לאחר?
איזה מזל שלא הזכרתי את אחשוורוש. טוב, בוא נשאיר את זה לאחרי השיעור. בגמרא במסכת ראש השנה, בדף חפי, אומרת הגמרא, אמר רבי לרבי חייא, זיל לעין תו וקדש ירחה. לך למקום שנקרא עין תו ותקדש שם את הירח. ושלח לי סימנה, תשלח לי סימן שקידשת את החודש. מה הסימן? דוד מלך ישראל חי וקיים. שאתה מקדש את החודש, שלח לי שליח, והשליח יגיד, דוד מלך ישראל חי וקיים. שואל רשי, מה יש? מה זה דוד מלך ישראל? מה הסימן? דוד מלך ישראל נמשל ללבנה, שנאמר בו כיסאו, כשמש נגדי, כירח יכון לעולם. דוד המלך נמשל לירח. אומר המהר"ל, מה המשל לירח? אני אקריא את הדברים, לא אקריא אותו בתוכו, אלא נאמר אותם בעל פה. השמש היא מלך, והירח היא מלך, שניהם מלכים, אבל יש הבדל ביניהם. למה? כי השמש אף פעם לא נעלמת. מה זאת אומרת? עכשיו חושך, אתה רואה את השמש? אתה לא רואה את השמש. איפה השמש? היא לא נמצאת. אבל היא נמצאת עכשיו בניו יורק, שמה היא נמצאת. היא נמצאת בניו יורק. אף פעם אין מציאות שהשמש נעלמת מהעולם, היא תמיד נמצאת. אם לא פה, בניו יורק, אם לא בניו יורק, באוסטרליה, אבל היא נמצאת. הירח בסוף החודש לא נמצאת בשום מקום, היא נעלמת לגמרי. אם היא נעלמת לגמרי ולא נמצאת, זה כנגד מלכות בדוד. למה? כי מלכות בדוד נעלמת לגמרי, אבל כמו שהירח מתחדשת, גם מלכות בדוד עתידה להתחדש. ולכן הוא שלח אותו לעינדב לקדש יחה, ואמר לו, שלח לי סימן, דוד מלך ישראל חי וקיים. זה הסימן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. רבותיי, אני אומר דברים, חלק מהדברים אני לא מבין מה אני אומר, אני רק כמקריא באלמה. ישנם שתי מקומות בתנ"ך, שמתחילים בו"ב עשרות פסוקים אחד אחרי השני. פרשת וישב, יש בה 112 פסוקים. מתוכם 104 פסוקים, כולם מתחילים בוו. 8 פסוקים מתחילים באותיות אחרות. מגילת רות, 85 פסוקים, גימטריה בועז, הכל מתחיל בוו, חוץ משמונה פסוקים. מה החיבור שביניהם? כותבים המפרשים, שני הפרשיות האלה עוסקות בלידת משיח. והן עוסקות ועוסקות בלידת משיח, משיח מסומן באות וו. מה יש למשיח להיות מסומן באות וו? התשובה לכך היא פשוטה. בגלל שכתוב ברש"י בפרשת בחוקותיי, שחמש מקומות כתוב יעקב מלא, וחמש מקומות כתוב אליהו חסר. לפי שנטל יעקב אבינו ערבון מאליהו, ואמר לו, כשתבוא בחזרה ותגאל את ישראל, אני אחזיר לך את הוווים. איפה מופיע האחרון שבהם? בספר מלאכי. נקרא את זה בעזרת השם בשבת הבא, שבת הגדול. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא, לכן הוא נקרא הגדול, שבת הגדול. שם כתוב אליה חסר. יוצא שהערבון ייקח באות וו, והיא מסמלת את עניין הגאולה. פרשת וישב עוסקת בלידתו של ראש השולשלת של הגאולה. קוראים לו פרץ. מגילת רות עוסקת בסיום יציאת הגואל. כתוב בועז הוליד את עובד, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד. מה מתחיל הפסוק? הפסוק האחרון במגילת רות מתחיל. אלה תולדות פרץ. פרץ הוליד את חצרון, וחצרון הוליד את רם, ורם הוליד את אמינדב, ואמינדב הוליד את נחשון, עד בועז עובד ישי דוד. פרשת וישב עוסקת בלידתם של פרץ וזרח. פרץ וזרח נולדו בלידה הכי משונה של תאומים שהייתה בטבל, ויכול להיות שלא היה ולא יהיה עוד פעם לידה כזאת. מה קרה? התחילה הלידה של תמר. הראשון הוציא יד. המיילדת הלכה וקשרה לו על היד שנים. לומר, זה יצא ראשונה. אחרי זה הוא החזיר בחזרה את היד. מה הוצאת? ביקשת לעשות טרמפים? בשביל מה הוצאת את היד?
הוציא את היד, הולך תמרי, הוציא את היד, מה קושרת לו? מה את קושרת? מה נגמר התהליך של הלידה? מה את קושרת? קשרה שני. והיא כמשיב ידו. פתאום יוצא פרץ החוצה, והיא צועקת, למה פרסת עליך פרץ? ותקרא שמו פרץ. לראשון זה שקשור על ידו, ואחרי זה יצא השני, אשר על ידו שני, ותקרא שמו זרח. ברוך השם, קרא לו זרח. הראשון קוראים לו פרץ, השני קוראים לו זרח. רבותיי, שמעתם פעם מילדת נותנת שמות? שמעתם פעם מילדת נותנת שמות? תבוא מילדת פה מעיני הישועה, תגיד, הבן הזה נולד, נקרא לו יורם. מה, את בעל הבית לקרוא לו יורם? מי את בכלל? מה את קוראת לו יורם? קרא לו יורם? המיילדת קרא? האדמור המיילדת קרא שם, אתה יכול לשנות את זה? קרא שם? מי המיילדת? הרבצן המיילדת? המיילדת קרא שם, עוד מה קרה? המיילדת קרא, היא עושה פרויקטים. היא גם קשרה על ידו שני, היה לה שני ומיד קשרה עליו. לא הייתה בעולם לידה כזאת, אומרים חז"ל. מה קרה? מה הלידה האטרקציה הזאת? אומרים חז"ל בלידת תאומים, מי שנוצר ראשון יצא שני, מי שנוצר שני יצא ראשון. זה הכלל, רש"י כותב את זה פרשת תולדות, אומר רש"י. משל לשפורפרת שהכניסו בה שני אבנים, נכנס ראשון יצא אחרון, אז יעקב נוצר ראשון, אבל יצא שני. זרח נוצר שני. אם הוא נוצר שני, אז מה צריך להיות? לצאת ראשון. הוא הוציא יד, פתאום הוא חזר בחזרה, החזיר אותה. אז זה מיד שמה עליו שני. אחריו בא פרץ ויצא החוצה נגד כל המהות של לידה. כי המהות של לידה מה אומרת? שמי שנכנס ראשון, יוצא שני. הוא פורץ החוצה נגד כל התוואים ויוצא ראשון החוצה. מה היא אומרת לו? מה פרסת עליך פרץ? הוא אומר, בחיים אני מיילדת לו, קרה דבר כזה בהיסטוריה. שילד יוצא החוצה, הוא נכנס ראשון, יוצא שני, פרץ החוצה. ותקרא שמו פרץ על האטרקציה. לא קרה דבר כזה. זרח היא קרה על שם השני. זה מה שכתוב. נולד ראש שולשלת משיח, שקוראים לו פרץ. אלה תולדות פרץ, פרץ הוליד והוליד והוליד, עד אבי ישי, אבי דוד. אם ככה, שני הפרשיות האלה, מגילת רות ופרשת וישב, שניהם מתחילים באות וו. רבותיי, אני אומר שורה אחת מדברי הרמב"ן, ובוודאי שאני לא מבין מה אני קורא, כי הרמב"ן כותב והמשכיל יבין, אז קודם כל צריך לך שכל. והיות ואין לי, אז אני רק מקריא מה שכתוב, כי זה לקוח מספר שנקרא ספר הבהיר לרב נחוניה בן הקנה. התנא רב נחוניה בן הקנה, בספר הבהיר, אני קורא שתי שורות מתוך זה, והרמב"ן כותב והמשכיל יבין. נו, קורא, כותב רב נחוניה בן הקנה. סוד הילודים הללו, פרץ וזרח, הם סוד החמה והלבנה. אתה רוצה לדעת מה זה פרץ וזרח? זרח זה השמש שהיא זורחת, ופרץ זה הלבנה. למה? שפעמים נפרצת ופעמים נבנית. ואם ככה יוצא שפרץ הוא הבכור. אבל אם פרץ הוא הבכור, אז איך יכול להיות שהלבנה יותר יוצאת לפני החמה? קודם כל יש חמה ואחרי זה לבנה. איך יכול להיות דבר כזה שיש לך קודם כל פרץ או זרח הוציא יד, ואחרי זה הכניס אותה פנימה, ואחרי זה יצא פרץ שפרץ נמשל הלבנה? עד כאן הדברים, הוא ממשיך הלאה לבאר את הדברים, ודאי שהדברים גבוהים מבינתנו. דבר אחד אנחנו לוקחים משם. מה לוקחים משם? שפרץ שנמשל ללבנה הוא דוד המלך, יצא ממנו. אלה תולדות פרץ, ככה מתחיל במגילת רות. מפרץ נולד, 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 עד שהגיע לדוד המלך. יוצא שתמר ילדה את אבי השולשלת של הגאולה, הוא פרץ שממנו יצא דוד המלך, ודוד המלך נמשל ללבנה, ולכן בקידוש החודש, קידוש לבנה, מה אנחנו אומרים? דוד מלך ישראל חי וקיים. מה קשור דוד מלך ישראל חי וקיים? כי עניין הלבנה נמשלה לפרץ, וראש השולשלת של פרץ ממנו יצא דוד המלך, אז אומרים דוד מלך ישראל חי וקיים. רבותיי, אנחנו מתחילים להבין
שהנושא הזה של קידוש החודש ועיבור השנה, זה לא דברים כל כך פשוטים. למה? כי כל עניין הלבנה רומד לכל השולשלת של משיח צדקנו. אם זה רומד עניינים של משיח צדקנו, את סודות המשיח אתה ודאי לא יכול להעביר לאחרים. למה? זה סוד העיבור. בסוד העיבור מונח כל העניין של קידוש החודש. בסוד העיבור מונח, אם תדע את סוד העיבור, גם תדע את סודו של משיח ומתי הוא מגיע. אז הסוד הזה, סוד העיבור, זה לא רק השוואה של ימי הלחמה חוץ ימי הלבנה. זה פשוטם של דברים, זה כולם יודעים. ישנם דברים שנמצאים בעיבור השנה שלא מגלים אותה אלא במזומנים לה. למה? מי שלא מוזמן לא יכול לעבר את השנה. לעבר את השנה נקראים אנשים שיודעים מה הסוד התמון בעיבור השנה. עיבור השנה מכוון כנגד בואו של משיח. אם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת. בהפטרה שקוראים בשבת ראש חודש, אומר הנביא ישעיהו בפרק סמך וב, בסוף ההפטרה, והיה מדי חודש בחודשו, ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, אמר השם. רבותיי, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו, ככה צריכים לומר? איך צריך לומר? והיה מדי שבת בשבתו, ומדי חודש בחודשו. שבת תדיר יותר, ושבת מקודש יותר. למה? הגמרא במסכת ביצה אומרת ששבת מקדש וקיימה, הקדוש ברוך הוא קידש את השבת. אז מה יותר חשוב, מה שאנחנו מקדשים, או מה שהקדוש ברוך הוא מקדש? אז איך אתה אומר הנביא, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו? לגבי הבעל של האישה השונמית, אין לי שאלה. למה? כי הבעל של האישה השונמית, הוא אומר לה, למה את הולכת אל הנביא? לא חודש ולא שבת. למה אתה לא שואל, לא שבת ולא חודש? כי בלא, הראש חודש יותר תדיר מאשר שבת. כי שבת יש לנו 53 פעמים בשנה, וחודש יש לנו 12 חודשים בשנה. בלא חודש, הלא חודש יותר תדיר מאשר לא שבת. אז ממנו אין לי שאלה. אבל מהנביא ישעיהו שאומר, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו יבוא כל בשר להשתחוות לפניי, איך אתה מקדים חודש לשבת? שאלה נוספת קשורה בעזרת השם לשבת, הבא עלינו לטובה, ולחג הפסח הבא עלינו לטובה, אומרת הגמרא במסכת ביצה, דף י' ז', דנה הגמרא, איך מברכים הברכה של החודש. אומרת הגמרא, שבת שחל להיות בראש חודש, ויום טוב שחל להיות בשבת. שמעתם מה הגמרא שואלת? שבת שחל להיות בראש חודש. כך צריך לומר? צריך לומר, ראש חודש שחל להיות בשבת. זה הסדר. שואלת הגמרא, מה עדים? שבת שחל להיות בראש חודש, ומעדין ביום טוב שחל להיות בשבת. יום טוב שחל להיות בשבת מובן? כי השבת תדירה יותר, השבת מקודשת יותר, אז זה יום טוב שחל להיות בשבת. מגיעים לראש חודש, אומרת הגמרא, שבת הקרובה, שבת ראש חודש, שבת שחל להיות בראש חודש, שבת שחל להיות בראש חודש. שאלת החידה, רבי דוד אזולאי, מופיע במערשו שם, במסכת ביצה דף י' ז' בשם תוספות ישנים. רבותיי, שימו לב. אני אקריא את דברי החידה. אומר החידה, דע לך שלמעשה עניין הראש חודש קדם לשבת. איך ראש חודש קדם לשבת? האדם הראשון מתי נברא? ביום שישי. יום שישי, מה היה התאריך? למאן דאמר בתשרי נברא העולם, אז מתי הוא נברא? א' תשרי. א' תשרי מה הוא? ראש חודש. היה יום שישי. מה היה למחרת? שבת. אז היום הראשון בבריאה היה ראש חודש. היום הבא אחריו היה שבת. כשהאדם הראשון בא לעולם, על מה הוא נחת? הוא נחת על ראש חודש. למאן דאמר תשרי זה א' בתשרי, למאן דאמר א' בניסן, א' בניסן. מה עשה איתו הקדוש ברוך הוא בראש חודש? אמר לו, בוא, אני אגלה לך צוד קידוש החודש ועיבור השנה. זאת אומרת, בראש חודש, אם הוא תשרי ומון ניסן, ציווה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, הנה, תלמד את הדינים הללו. אומר החידה יוצא שראש חודש קדם לשבת.
אם ראש חודש קדם לשבת, אומר הנביא, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו. נכון ששבת מקודש יותר, נכון ששבת תדיר יותר, אבל למעשה מה קדם למה? ראש חודש קדם לשבת. אומרת הגמרא, שבת שחל להיות בראש חודש. למה שבת שחל להיות בראש חודש? לפי שהשבת הייתה אחרי ראש חודש, השבת חלה בראש חודש. למה? אם ראש חודש הוא שני ימים, אז חל השבת הזה בתוכו. למה? למאן דאמר, שידוע לכולם, שהיום הזה שנברא האדם הראשון לא שקע בו חמה, בליל שבת לא שקע חמה, אלא מה זה היה? יום האריכתא. מתי פעם ראשונה שראה האדם הראשון שקיעת חמה? במוצאי שבת, נהיה לו חושך, אז הוא לקח אבנים. אז זה היה יום אחד ארוך, לכן שני ימי ראש השנה, מה נחשבים? כיום האריכתא, כמו שהיה אצל אדם הראשון. זאת אומרת, שראש שבת חלה בתוך ראש חודש. אומרת הגמרא, מה הדין בשבת שחל בתוך ראש חודש? כי ראש חודש קדם לשבת. אבל לגבי יום טוב, היום טוב הראשון שהיה זה פסח, זה כבר היה אחרי שניתן שבת, אז יום טוב שחל להיות בשבת. יוצא ששבת ראש חודש קדם, אומר הנביא, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו. אומר החידה, וכך מופיע במרשו בתוספות ראשונים, יוצא שקדם העניין הזה של ראש חודש לפני שבת, ומסר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון ביום הזה את סוד העיבור. למאן דאמר שזה היה בראש חודש ניסן, חזר הקדוש ברוך הוא 2448 שנים מאוחר יותר, ומסר למוישה רבינו באותו יום, ראש חודש ניסן, את סוד העיבור. למאן דאמר שזה היה בראש השנה, אז זה פחות חצי שנה. רבותיי, התחלנו להבין מה מונח כאן. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין יסוד נפלא נוסף. כדי להסביר את השלב הבא, הייתי רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. אנחנו נפרדים מחר מחודש אדר. חודש אדר הסתיים לו, ברוך השם, בסייעתא דשמיא. הלכינו ברוך השם להתעלות רוחנית, פורים ברוך השם, כל אחד בעלייה הרוחנית שלו. מחר עומד להסתיים, מחר בערב כאורים יעלה ויבוא, שבת קודש, ראש חודש ניסן מגיע. רבותיי, חודש ניסן עם חודש אדר מחוברים ביחד. איפה הם מחוברים ביחד? הם מחוברים ביחד במה שהגמרא אומרת במסכת תענית. מה אומרת הגמרא במסכת תענית? אומרת הגמרא, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה. אומר שם רש"י במקום, מה זה מי שנכנס אדר? אומר רש"י, ימי ניסים היו לישראל, פורים ופסח. ימי ניסים. מה זה פורים ופסח? מה אתה מחבר לי פה פורים ופסח? התשובה לכך היא פשוטה. מתי קרה הנס של פורים? בפסח. בי"ג לחודש ניסן יצאו האגרות של המן. הפיל פור הגורל, יצאו האגרות בי"ג ניסן. נודע מזה למרדכי היהודי ולאסתר המלכה. מה הם עשו? קבעו שלושה ימים של צום. מתי? י"ד, ט"ו, ט"ז. צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו. אל תאכלו מצות ואל תאכלו מרור ואל תשתו ארבע כוסות. מתי זה קרה? זה קרה בניסן. כשהם צמו ונכנסה אסתר המלכה לפני אחשוורוש, ביטלה את הגזרה של המן. מתי זה היה? פסח היה. יוצא שבחג הפסח נוצר הנס של פורים. אז פורים ופסח זה אותה יחידה של ניסים. אומר רש"י, מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, כי היו בו ניסי פורים ופסח. אתם רוצים לקשר את פורים ופסח בעוד נקודה? בבקשה. השולחן ערוך בסימן תקח"ח, אומר השולחן ערוך, אתה רוצה לדעת איפה יהיו החגים בשנה הבאה, שנת תשע"ו, תסתכל איך הימים של פסח, ואז תעשה חשבון של עד בש גר דק, ואחרי זה תגיע להץ ותגיע לוואפ. איך, מה זה החרוזים האלה? אומר לנו השולחן ערוך, עד א' דפסח תשעה באב. מתי א' דפסח השנה?
שבת קודש. מתי תשעה באב? גם שבת. בעזרת השם השנה כבר יהיה חג תשעה באב. על מנה גם בשבת יהיה. א' ות' ב' של פסח יום ראשון, יוצא מה? שבועות, בש. ב' של פסח, חג השבועות. השנה חג השבועות, יום ראשון. ג' של פסח, ביחד עם מה? עם ריש. ראש השנה. עם ג' של פסח יוצא יום שני, ראש השנה הבא לנו לטובה, שנה תו שנה עם וב, יום שני. יש הסליחות הכי ארוכות אצל האשכנדים, שבוע פלוס עוד יום. טוב? יעדש לך ג' עם ראש השנה. ד' דק. קריאת התורה. שמחת תורה באיזה יום יהיה? על פי זה יום שלישי יהיה שמחת תורה. הלאה. מה יש לנו עוד? ה' ביחד עם צדיק. יום ה' של ראש השנה יום רביעי, צום יום הכיפורים יהיה ביום רביעי. י' בתשרי יום רביעי. ו' מה זה? ו' של פסח יום חמישי יצא פורים. אומר השולחן ערוך, אבל לא פורים שנה הבאה. פורים שנה זו. הו' של פסח קשורה לפורים השנה. מתי היה פורים השנה? יום חמישי. אז ו' של פסח יום חמישי. ו' של פסח השנה מתאים עם פורים של לפני חודש. מה איך אמרת? מה הקשר? כולם שנה הבאה פורים שנה זו? התשובה היא כן. כי פורים ופסח מחוברים ביחד. זה חייב להיות מחובר ביחד. כי כל הנס של פורים בא כתוצאה מפסח. אז פורים ופסח מחוברים ליחידה אחת. רבותיי, מלא הדברים בסייעת הדשמיה, בוא נלך עוד שלב אחד. בדוק בדוק. ברוך התורה דינו אלוהינו מלך אוילום שהכל נעמי גורי. אבל לא כתוב בשולחן ערוך. לא נבלתי שלא קראתי על שולחן ערוך, טוב. רבותיי, אם אלה הדברים שימו לב, ובזה סגרנו את הפינות. רבי צדוק הכהן מלובלין, בן קונטרס דברי חלומות עוד תדבר. אומר רבי צדוק, אני אומר את זה בלי להביא אותו בפנים, מי שירצה יעיין שם בפנים, נתנו את המקור. חודש אדר הוא כנגד יוסף, חודש ניסן הוא כנגד יהודה. חודש אדר כנגד יוסף, דיברנו למי שזוכר, כי יוסף לא שלטה בעין הבישה, וגם בדגים אין עין הבישה. המזל של החודש הזה הוא דגים, למה? כי המזל של החודש הזה חייב להיות שניים, כנגד שני בניו של יוסף. כי פעמים יש אדר אחד, ופעמים שיש שני אדרים. אז זה חייב להיות שני דגים, אף על פי שיש רק שור אחד ודלי אחד, ותלה אחד, יש שני דגים כנגד שני החודשים של חודש אדר. חודש ניסן הבא עלינו לטובה הוא כנגד יהודה. והיה מקריב ביום הראשון נחשון בן עמינדב למטה יהודה. החודש הזה שייך ליהודה, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין. ושבטו של חודש אדר כנגד יוסף, וגם התחיל מלכותו של יוסף בחודש הזה. למה? היות ומשה רבינו נפטר בזין אדר, מי עלה במקומו לכס ההנהגה? יהושע בן נון. יהושע בן נון למי שייך? לאפרים. אפרים שייך ליוסף. יוסף שמזלו של יוסף בחודש הזה, זה המזל של יוסף. חודש הבא הוא חודש ניסן, הוא כנגד יהודה. ולכן הוא אומר, מלכות יהודה, אומרת לנו המשנה במסכת ראש השנה, ראש חודש ניסן הוא ראש השנה למלכים ולרגלים. מה זה מלכים? שמלכי ישראל מונים להם בחודש ניסן. מי זה מלך ישראל? דוד מלך ישראל, מלכות יהודה. מלכות יהודה מולכים מונים לה מניסן. וכל ניצחונותיו של שלמה המלך היו בניסן. כך כותב רבי צדוק הכהן. וכן לעתיד לבוא, אומר רבי צדוק, יעמוד משיח בן יוסף בחודש אדר. ומשיח בן דוד בחודש ניסן. צריכים לבוא שני משיחים. משיח אחד הוא משיח בן יוסף, המשיח הבא הוא משיח בן דוד. אחד יבוא בחודש אדר, כי הוא משיח בן יוסף, הוא קשור אליו, והשני יבוא בחודש ניסן, כי הוא שייך למשיח בן דוד, הוא משיח צדקנו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא ביותר. כתוב פסוק בפרשת בשלח, קראנו את זה בימי הפורים.
כי יד על כס ים מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אומר הקדוש ברוך הוא, אין שמי שלם ואין כסאי שלם, עד שלא ימחה זרו של עמלק. על מי מוטל התפקיד למחות את זרו של עמלק? אומר רבי צדוק, על זרו של יוסף. זרו של יוסף הוא הממונה למחות את זרו של עמלק. את מי שלח משה רבינו להילחם בעמלק? את מי הוא שלח? יהושע. יהושע. למה? יבוא מי שנאמר בו, ירא אלוקים, את האלוקים אני ירא, וילחם כמי שנאמר בו, ולא ירא אלוקים. אם ככה יוצא שיהושע מזרע יוסף הוא הולך להילחם. למה דווקא מזרע יוסף? כי ברגע שנולד יוסף, אמר יעקב אינו, עכשיו אני אחזור לארץ ישראל. למה? אומר רשי במקום, כי נולד שטנו של עשיו. השטן של עשיו נולד. מי זה השטן של עשיו? השטן של עשיו הוא יוסף, שנאמר, אומר רשי, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש. יוסף הוא המחלה את זרו של עמלק. יוצא שחודש אדר שאנחנו נפרדים ממנו היום, העבודה שלו לנקות את עמלק מן העולם, זה שייך ליוסף. החודש הבא הוא שייך כבר ליהודה. אם ככה אומר רבי צדוק, אצל יוסף עדיין אין שמו של הקדוש ברוך הוא שלם. למה? כי אצל יוסף יש לו רק שלוש אותיות משם השם. איפה? כשאבא שלו קרא לו, הוא קרא לו בשם יוסף, יש שם רק שתי אותיות משם השם, י' וו'. אבל אחרי שהוא אמר בניסיון של אשת פוטיפר, מה כתוב? עדות ביוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים. הוא קיבל תוספת שהיא, היי, אז מה יש לו כבר? שלוש אותיות משם השם כבר יש לו. מה חסר? עוד אות אחת. מגיע חודש ניסן, שחודש ניסן אומר רבי צדוק מכוון כנגד יהודה, והיא המקריב בחודש ביום הראשון נחשון בין עמינדב למטה יהודה. ראש חודש ניסן הוא ראש השנה למלאכים. איזה מלאכים? מלכי ישראל. מי זה מלכי ישראל? דוד המלך. מלכות יהודה. עם מלכות יהודה, ביהודה אתה מגיע, כבר יש את כל שם ההוויה בתוכו. למה? כי בשם יהודה יש לך י' ק' ו' ק' ותוספת של ד'. יש לך תוספת של השלמה אל הכיסא עצמו ואל שם השם בעצמו. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין דבר נפלא. חודש ניסן הוא החודש של יהודה, של משיח בן דוד. אם הוא החודש של משיח בן דוד, בוא נקרא מדרש רבה בפרשת בו. אני מקריא את המדרש. תדבב י' א', אשרי הגוי אשר השם אלוקיו, מי שבחר הקדוש ברוך הוא בעולמו, קבע בו ראשי חודשים. וכשבחר ביעקב ובניו, קבע בו ראש חודש של גאולה, שבו נגלו ישראל ממצרים, ובו עתידין להיגאל. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא קבע לגאולה, חודש ניסן, שנאמר כימי צאתך מארץ מצרים, ערינו נפלאות. ובו נולד יצחק, ובו נעקד יצחק אבינו, ובו קיבל יעקב את הברכות, ובו רמז לישראל, שהוא ראש להם לתשועה, שנאמר ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ממשיך המדרש, שמות רבה פרשה י"ח. ומה ראה לקרוא ללילה הזה ליל שימורים, שבו עשה גדולה לצדיקים, כמו שעשה לישראל במצרים. בו הציל את חזקיה מסנחריב, בו הציל את חניניה מישאל ועזריה מכבשן האש, ובו הציל את דניאל מגובה הריות. ובו משיח ואליהו מתגדלים, שנאמר אתה שומר, אתה בוקר וגם לילה. פירוש הדבר, שהחודש הזה הוא חודש שנקבע בשמיים לגאולה השלמה. זה בעיתה. בזמן הוא חודש ניסן. אם הזמן הוא חודש ניסן, חודש הגאולה, אנחנו לא יודעים באיזה יום זה יהיה. אם היום הזה יהיה באלף או בית או ג' או ד', אנחנו לא יודעים. היות ולא יודעים באיזה חוד יום זה יהיה, נתנו לחודש הזה דין שכל יום בו איזה דין יש לו? ראש חודש. למה? כי אמרנו שראש חודש זה היום שבו הקדוש ברוך הוא לא נותן לאברהם, יצחק ויעקב לעמוד ביחד. למה? כי אם הם יעמדו ביחד בראש חודש, הם יביאו את המשיח לפני הזמן. יוצא שראש חודש הוא הזמן שבא המשיח, זה הזמן לעורר רחמים על המשיח. חודש ניסן הוא כל החודש זמן של ביאת משיח.
אם כל החודש דין של ביאת משיח, אומר הגאון מווילנה, אומר השל"ה הקדוש, החודש הזה לכם ראש חודשים. כל החודש הזה יש לו דין של ראש חודש. כל החודש הזה הוא מסוגל לביאת משיח. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נקרא רק פסקה אחת בדברי המדרש, ובזה נסיים. יבוא הקדוש ברוך הוא שנקרא ראשון, שנאמר אני ראשון ואני אחרון, ויבנה בית המקדש שנקרא ראשון, שנאמר כיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשנו, ויפרע מעשיו שנקרא ראשון, שנאמר ויצא הראשון אדמוני, ויבוא משיח שנקרא ראשון, שנאמר ראשון לציון הנה הינם. ומתי? מתי זה יקרה? בחודש הראשון, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים. מתי הוא הזמן של הגאולה? זה החודש. בא בעל הגדה ואומר, רבותיי, זמן הגאולה לא רק בליל הסדר, יכול מראש חודש. יש הווה אמינא שצריכים להתחיל את סיפור יציאת מצרים. מתי? מראש חודש. מה יש בראש חודש? מראש חודש ניסן נמסר סוד הגאולה למשה רבינו. זהו סוד העיבור. כשמעברים את השנה בסוד העיבור, זה לא רק ההשוואה ב-33 ימים, בפער שנוצר במהלך 3 שנים. בסוד העיבור נמצא סוד המשיח, זה הסוד של החודש הזה. ברוך השם, נכנסים אנו בסייעתא דשמיא, בשבת הקרובה לחודש ניסן, מצטרפים אליהם גם שבת וגם ראש חודש, כאשר שבת חל בראש חודש, כי ראש חודש קדם לשבת. מצטרפים אליהם גם שבת קריאת פרשת החודש, חנוכת המשכן, הכל נכנס בתוך היום הזה. היום הזה הוא גם ויקרא אל משה וידבר השם אליו, גם זה היה בראש חודש ניסן. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנזכה שיבוא המשיח הראשון בחודש הראשון, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו אמן.